שלום, בימים אלה ממש יצרני הרכב הגרמנים נאבקים בלא מעט בעיות, החל בדונלד טראמפ וכלה בפרשות זיהום. אך עם זאת, החגיגה חייבת להימשך, והחגיגה היא רכבי כביש שטח, לכן קבלו את BMW X3 החדש. הצטרפו לכלכליסט לנסיעת מבחן. בואו נראה מה השתנה. X3 הוא אחד מרכבי הכביש שטח הנמכרים ביותר של BMW. עד כה יוצרו 1.5 מיליון יחידות. ל-X3 החדשה יש בסיס גלגלים ארוך ב-5 סנטימטרים מזה של הדגם היוצא. למעשה, במימדים, X3 החדש יותר קרוב למימדים של האח הגדול, X5 הישן. הוא גם ארוך ב-51 מילימטרים, אבל את זה לא ממש רואים, כי כל הייצוב הפך ליותר הגלגל. מבפנים יש מי שיוהב ויש מי שלא יוהב את העובדה ש-BMW לא ממש אוהבת לשנות דברים. לכן, תא הנוסעים של הדגם החדש לא נראה שונה מאוד מזה של הדגם היוצא. אותה ידית הילוכים שדורשת תזוזות קטנות כדי לשלב, כמעט אותו הגה, כמעט אותן בקרות. איכות החומרים בדגם החדש מעט יותר טובה. עם זאת, כמו בכל BMW, קיימת תחושת ספרטניות מסוימת. ספק התעקשות על חומרים כהים להכעיס, ספק הידבקות לפרטים קטנים. למשל, המחסור התמוע בשקעי הטענה, או הפלסטיק הנוקשה והמוזר באזור תא הכפפות. נקודה לזכות ה-X3, הוא טוב בלנסוע מהר. למרות הגודל הניכר, הוא מרחף על בורות ומשדר הרבה איזון חוזר מן ההגה, המושב, הבלמים. תחת מכסה המנוע שלו שוכן מנוע טורבו בנפח 2 ליטרים, אשר מפיק 252 כוחות סוס. הוא חסכוני מאוד, שקט שצריך וחזק שצריך. בשורה התחתונה, איכות הנסיעה של ה-X3 היא מהטובות בקבוצה, אם רוצים לנסוע מהר. אם מחפשים חדשנות וחוויית נהיגה שתהיה מאוד שונה מן הדגם היוצא, צריך לקחת בחשבון ש-BMW X3 החדש דווקא בא בגישה שלא צריך לשנות את מה שעובד. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.